היקף המלבן הוא 36 סנטימטר, אורך הצלע ארוכה 12 סנטימטר, אנחנו צריכים למצוא את הזווית המסומנת בו. עכשיו, מה זה היקף המלבן? זה 2 כפול הצלע הקטנה, BC, ועוד 2 כפול הצלע הגדולה, ועוד 2 כפול 12 ועוד 24. אוקיי? אז אנחנו אומרים ש... 2 BC, 2 כפול BC, ועוד 24 שווה 36, 2 BC שווה 12, כלומר BC שווה 6. אז מצאנו ש-BC שווה 6, עכשיו יהיה לנו מאוד קל למצוא את הזווית הרצויה. אנחנו יש לנו את הניצב מול הזווית, יש לנו את הניצב ליד, נשתמש בטנגס. נקיש שיפט במחשבון שיפט ואחר כך טן ו-6 חלקי 12 ניצב מול חלקי ליד, תן לנו את הזווית, זה השיפט, תן לנו את הזווית שהטנגס שלה הוא 6 חלקי 12.